הרצאתו של הרב דוד אפללו שליט"א בנושא איזהו עשיר שמח בחלקו. בדמיון האדם רואה שאיש אחר ייקח את המאורסת שלו, עכשיו היא כבר יותר חשובה לו. הוא רואה, זה לא שלי כבר, מישהו עומד לקחת את זה, אז הוא מתחיל להעריך את זה יותר. אדם מעריך הרבה את מה שאין לו. הרב דסלר כותב את זה יותר עמוק, הוא אומר מה שורש הבעיה. אתה ילד בוכה לך חודש שלם אני רוצה אופניים. נו, קנית לו אופניים. כמה זמן לוקח לו להתלהב מהאופניים? פעם זה שבועיים, פעם זה 4-5 שעות, אחר כך זורק לך אותם במקלט, גמרנו. האופניים שלפני יום זה אופניים שאין לו, והאופניים של היום זה אופניים שיש לו. הילד לא רוצה אופניים, הוא רוצה אופניים שאין לו. וכל מה שאתה צריך קיבלת. אדם צריך להרגיש שכל מה שקיבלתי בעולם הזה זה כל צורכי. לא קיבלתי מיליגרם אחד פחות, וגם מיליגרם אחד יותר לא יתאים לי, לא יעזור לי ואולי גם יזיק לי. היום נדבר על עניין של איזהו עשיר השמח בחלקו. איך אדם מגיע באמת לשמחה אמיתית. מעניין שבכל שמחה שיש לאדם חייבת להתגנב איזו עצבות. בפרט אם לי חסר ולחבר יש, שזה קצת מוסיף על העצבות. למעשה יש ציווי בתורה, והיית אח שמח. אומרים חז"ל, תסתכל רק במה שיש לך, ולא במה שאין לך ולחבר יש. ואז אתה תוכל להתחיל להבין מהי שמחה. יש שתי מידות באדם, שתי מידות עיקריות, שהורסות לאדם את כל הרגש של השמחה. מהם המידות האלה? הדבר הראשון זה החמדה, והדבר השני זה הקנאה. ולכן אדם צריך ללמוד, להיות שמח בחלקו. אנחנו צריכים לדעת דבר אחד, שהשמחה זה כלי וכלל גדול לעבודת השם. אני אתן הקדמה. כשאדם רעב, יש בזה שני חלקים. אחד זה רעב דמיוני, הדבר השני זה רעב אמיתי. מה הכוונה? רעב אמיתי, אדם הוא לא אוכל, אז הוא רעב. אדם לא ישן, הוא עייף. זה הצרכים של הגוף. אבל יש גם דבר דמיוני, רעב דמיוני. וחז"ל אומרים, מי שיש לו פת בסלו, הוא לא רעב. מה זה קשור? אני לא מבין. כיוון שיש לי פת בסל, אז הבטן תפסיק לקרקר? איך זה עובד? אם האדם רעב, אז זה לא קשור אם יש פת בסל. אלא אנחנו רואים שכנראה שיש עוד איזה חלק של הרעב, וזה לאו דווקא ברעב, זה בכל דבר. וזה עובד נפלא. דיברנו על זה בשיעורים קודמים. כשאדם אומרים שיש צום, אז אדם פתאום מרגיש יותר רעב, יותר צמא. איך זה עובד? יש בתהילים, בפרק ק"ז, אנחנו אומרים את זה בפסח, את הפרק הזה, של 4 צריכים להודות. אנשים הולכים במדבר, יורדי ים, צריכים להודות, שם רעבים גם צמאים, נפשם בהם תתעטף, ויזעקו אל השם בצר להם, וכו'. פתאום כתוב שם פסוק שלכאורה הוא כפול. כי השביע נפש שוקקה, ונפש רעבה מילא טוב. מה ההבדל בין נפש שוקקה לנפש רעבה? לכאורה זה כפל מילים. אבל המפרשים עומדים על הנקודה הזאת. כשאדם נמצא במדבר, אז יש שם רעב כפול. מה זה הרעב הכפול? אחד, שאין לו אוכל במציאות. אין לו אוכל במציאות, אפילו בדמיון הוא לא רואה אותו. נו? אז זה הדמיון קודם כל. הדבר השני שהגוף באמת רעב. כלומר, יש לנו פה רעב דמיוני ורעב אמיתי. כשמגיעים לעיר מושב, אחרי שהיית במדבר, אתה מגיע לעיר מושב, אז הרעב הדמיוני שוקק. אתה רואה חנויות, אתה רואה קיוסק, אתה רואה כבר מציאות שאתה יכול לאכול. אז קודם כל הרעב הדמיוני שוקק. על זה אמר דוד המלך, כי השביע נפש שוקקה. הדמיון נרגע. אבל עדיין עכשיו הגוף רעב. אז על זה נאמר, ונפש רעבה מילא טוב. אחרי שאתה אוכל, גם הרעב האמיתי, הרעב הגופני, גם הוא נרגע. להתבונן, אדם שסובל מקנאה, זה לפעמים פלא. אתה רואה לפעמים אדם מקנא בחבר שלו, והוא הרבה יותר חשוב מהחבר שלו, והוא יותר מוצלח ויותר מוכשר. אז איך זה עובד? איך יכול להיות שהאדם המקנא הוא יותר חשוב ממישהו מקנא ממנו? אז למה אתה מקנא? אלא מה, שימו לב. לכל אדם יש לו כישרונות שונים. כל אדם יש לו את הייחודיות שלו, את המעלות שלו, לכל אדם. והבעיה
שכל אחד לא מחשיב את הכישרונות שלו. למה האדם לא מחשיב את הכישרונות שלו? כיוון שזה תחת ידו. אנחנו מכירים את הכלל שהדשא של השכן תמיד ירוק יותר. למה? כיוון שזה לא שלי, ותמיד מה שאני יכול להשיג הוא יותר יפה, אז לכן תמיד אני רוצה את מה שיש לחבר. וזה מה שאומרים חז"ל, אין אדם מת בחצי תאוותו בידו. יש לו מנה, רוצה 200. אז הנה, יש חצי. אז למה אתה אומר אין אדם מת וחצי תאוותו בידו? אם אתה אומר לי שיש לו מנה, רוצה 200, זאת אומרת שחצי יש לו. יש בזה כמה תירוצים. אבל לפי מה שאנחנו אומרים, יש פה תירוץ נפלא. באמת יש לו חצי. אבל הבעיה שהחצי שאין לו הוא הרבה יותר חשוב בשבילו מאשר החצי שיש לו. למה? כיוון שזה עדיין לא בידו. כיוון שאין לו את זה. אז מבחינת הכמות יש לו, אבל הבעיה שזה עדיין אין לו, ואדם תמיד מתאבל למה שאין לו יותר למה שיש לו. אומרים חכמים, חכם זה ראשי תיבות, חצי כוס מלאה. תמיד תסתכל על מה שיש לך. זה חכם. אל תסתכל על הריק, אל תסתכל על מה שאין לך. יש בפרשת שופטים שם כתוב שיוצאים למלחמה. אז באה התורה ומזהירה. מי האיש אשר בנה בית ולא חנכו, ישוב לביתו, למה? פן ימות במלחמה ואיש אחר יחנכנו. טוב. מי האיש אשר הרס אישה ולא לקחה, ישוב לביתו, פן ימות במלחמה ואיש אחר ייקחנה. שואלים המפרשים, למה צריך להדגיש את זה ואיש אחר ייקחנה? תגיד פן ימות במלחמה והוא לא יספיק לחיות עם אשתו. למה צריך להדגיש את האיש אחר ייקחנה? שמעו מה כותבים חז"ל. כיוון שהדמיון, בדמיון האדם רואה שאיש אחר ייקח את המאורסת שלו, עכשיו היא כבר יותר חשובה לו. למה? הוא רואה, זה לא שלי כבר, מישהו עומד לקחת את זה, אז הוא מתחיל להעריך את זה יותר. עכשיו הוא באמת ישוב. כלומר, האדם מעריך הרבה את מה שאין לו, וכמעט ולא מעריך את מה שיש לו. הרב דיאמן סיפר שפעם מתקשר אליו איזה בחור, שאבא שלו נפטר, בחור בן 16, אמא שלו אלמנה. הוא אומר, היא לא מצליחה להתנחם. שנה כבר עברה, די, אנחנו לא יכולים, היא מלחיצה את כל הבית. תבוא לדבר עם אמא. אז הרב דיאמנט הולך, הוא רוצה לדפוק בדלת, פתאום הוא אומר, אני נזכר, אני הייתי כאן. אני הייתי בבית הזה, הוא מנסה להיזכר, נזכרתי, מה? לפני שנתיים הוא הגיע שם לשלום בית. הוא אומר, באישה הזאת כמה זלזלה בבעלה. אני רוצה גט ולא רוצה לחיות איתך, ואתה לא מעניין אותי, איזה ביזיונות. והוא יושב וחושב, אומר, אני לא מבין. לפני שנתיים אתה עשית עליו איקס, לא רצית אותו בכלל. עכשיו מה קרה? את לא מוכנה להתנחם. מה אני מבין? אלא מה? כל זמן שהוא היה תחת ידה, הוא היה אצלה, אין ערך, אין הערכה. ברגע שהתנתק, גמרנו, עכשיו אני מעריכה, כי עכשיו אין לי את זה. הרב דסלר כותב את זה יותר עמוק, הוא אומר, מה שורש הבעיה? אתה ילד בוכה לך, חודש שלם אני רוצה אופניים. נו, קנית לו אופניים. כמה זמן לוקח לו להתלהב מהאופניים? פעם זה שבועיים, היום זה 4-5 שעות, אחר כך זורק לך אותם במקלט, גמרנו. מה קרה? מה ההבדל בין האופניים של לפני יום לאופניים של היום? פשוט. האופניים של לפני יום זה אופניים שאין לו, תראו מה כותב הרב דסלר. והאופניים של היום זה אופניים שיש לו. הילד לא רוצה אופניים, הוא רוצה אופניים שאין לו. הוא אומר, ככה זה עובד אצלנו. אדם רוצה את מה שאין לו, וברגע שזה אצלו הוא כבר לא מעריך את זה, ואז מגיע התסכול. כלומר, כל זמן שאין, אז הדמיון מאבד את כל הפרופורציה. דרך אגב, זה גם האכזבה התמידית של האדם. הוא חושב שהכל תלוי במוצר, שמה שהוא קנה זה לא טוב, מה שיש לו זה לא טוב. למה אנשים הם רוצים להתגרש? הם חושבים שלא, מה שיש לי, האישה שיש לי זה לא טוב. אז אני אתגרש ואני אצא החוצה ואני אמצא משהו יותר טוב. למה? כי עכשיו יש לך אותה, אתה לא מעריך מה שיש לך. אבל אחרי שחז ושלום מתגרשים, פתאום אדם מתחיל להעריך. לא מזמן, לפני שנה שעברה, כמה דיברתי עם בן אדם, לא כדאי להתגרש, לאחרי זה תצטער, לא, אין מה לדבר, אישה רעה, בקיצור, כמעט וקנה לה מטאטה, מחשפה. אבל אחרי שנה בן אדם בוכה כבר. מה קרה? וואי, אני עכשיו מעריך מה היה לי בבית. למה כל זמן שהיה את זה, אז אין ערך. אז זה הכלל שלנו. אדם תמיד משתוקק למה שאין לו. אדם לא מרוצה ממה שיש לו, כיוון שתמיד הוא רוצה מה שאין לו. לכן אדם אף פעם לא מרוצה ממה שיש לו, אדם אף פעם לא שמח. ולכן אנחנו מברכים בחתונה. כשמחך יצירך כגן עדן מקדם. מה העניין בגן עדן? כמו שאדם וחווה שמה לא היה להם על מי להסתכל. לחווה לא היה לה גבר להסתכל עליו, ולאדם לא היה לו אישה להסתכל, אז מלא אחד שמח בשני. אבל שאנחנו רוצים להסתכל, וזה לאו דווקא בזוגיות, זה בכל דבר. כשאדם מסתכל על השני, על הצד של השני, אז תמיד הוא מרגיש שהדשא של השכן ירוק יותר. זה גם מובן למה. אתם יודעים למה? מה הפסיכולוגיה שהדשא של השכן ירוק יותר? דבר פשוט.
אדם עכשיו עומד בחלון, הוא רואה דשא של השכן שם. הוא רואה אותו הכל ירוק, נכון? אבל ברגע שהוא מטייל בדשא, מה הוא רואה שם? הכל קרחות, הכל חורים. כשאתה מסתכל מרחוק על השכן, אתה רואה הכל טוב, תראה איזה יופי, האישה, הילדים, הבית נקי, הכל מסודר. תכנס לתוך הבית, תחיה איתם שבוע, ותראה שזה לא בדיוק ירוק. אולי ירק, אבל לא ירוק בדיוק. לא כמו שזה נראה. עד כאן שלב א'. נתקדם עוד שלב. אדם צריך וחייב לדעת שכל מה שיש לך זה כלי העבודה, וזה החומרי גלם שיועד לתפקידך משמיים. כמו שנגר אף פעם לא רוצה סכין של יעלומן, כי הוא לא צריך אותו, ויעלומן לא יצטרך סכין של נגר, כי גם הוא לא יצטרך אותו. כלומר, אם אדם מחכה מישהו אחר, אז הוא, הרי אתה לא תהיה. אין לך את הכלים שלו, אז אתה אף פעם לא תהיה הוא. הבעיה היותר גדולה, שגם את עצמך אתה הפסדת. גם עצמך אתה לא תהיה. אתה מפסיד את הכל. אלא מה? אדם צריך לדעת שהחסרונות שלך זה כלי העבודה. הקשיים, האישה הזאת, הילדים האלו, הבית הזה, השכנים, הכל זה כלי העבודה שלך, ועם זה אתה צריך להתמודד. וכל קושי זה כלי העבודה שיכול להרים אותך. ניתן דוגמה. אדם הולך למכון פיזיותרפיה, הוא רואה שיש שם אנשים שהם בעיות בידיים, אז נותנים להם להרים משקולות, נכון? אנשים שיש להם בעיות ברגליים, נותנים להם פדלים, לסובב את הפדלים שיתחזקו הרגליים. אז הוא נכנס, הוא אומר, אני לא מבין. תעשה הפוך, אדרבה, אלה שהידיים שלהם חלשות, אז אל תיתן להם משקולות, תן להם את הפדלים. ואלה שהרגליים שלהם חלשות, מה אתה נותן להם פדלים? תן להם את המשקולות, הרי הידיים שלהם חזקות. זה בדיוק הפוך. אני רוצה לחזק את הידיים החלשות ולחזק את הרגליים החלשות. ככה זה פה. הקדוש ברוך הוא נותן לנו כלים, נותן לנו קשיים, כדי שאנחנו נוכל להרים את עצמנו, במה שאנחנו כן חלשים, כדי שנוכל להרים את עצמנו. וכל מה שאתה צריך קיבלת. הרי כל אחד מאיתנו מברך בבוקר, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, שעשה לי כל צורכי. מה זה שעשה לי כל צורכי? אדם צריך להרגיש שכל מה שקיבלתי בעולם הזה, זה כל צורכי. לא קיבלתי מיליגרם אחד פחות, וגם מיליגרם אחד יותר לא יתאים לי, לא יעזור לי, ואולי גם יזיק לי. זה תלוי הרבה פעמים בגובה הנשמה של האדם, תלוי בגלגול, בתיקון החטא, הרבה דברים. זה לא המקום להעריך כאן. למה כל אחד קיבל את הכלים המיוחדים לו? הבעיה, כמו שאמרנו, שרק כשנלקח מהאדם משהו, אז הוא מתחיל להעריך. כשנלקח מהאדם בריאות, אז הוא מתחיל להעריך מה זה בריאות. כשנלקח מהאדם הכסף, הוא מתחיל להעריך מה זה כסף. אז אנחנו צריכים להתחיל להעריך מעכשיו, להפנים. הכל זה בגזירת עליון, שאדם מקבל רק מה שהוא צריך. זה בחינת איזהו העשיר השמח בחלקו. כלומר, יש מישהו שמחלק למעלה, לכל אחד מה שהוא צריך. זה ההבדל גם בין יעקב לעשו. יעקב אומר, כי חנני אלוקי, כי יש לי קול. מה זה יש לי קול? לא חסר לי כלום. זה אומר יעקב. לא חסר לי שום דבר. אצל עשו אומר, יש לי רב. לא מספיק לי, אני רוצה עוד. זה מה שאנחנו אומרים בברכת המזון. דורשי השם לא יחסרו כל טוב. מה הכוונה? יש להם הכל? לא כתוב יש להם הכל. כתוב שהם לא יחסרו כל טוב. הם לא ירגישו חוסר. למה? כי מה שיש להם, הם שמחים בזה, מבחינת איזו השיר השמח בחלקו. הדבר הזה צריך להיות לא רק בגשמיות, גם ברוחניות. מצד אחד, אדם צריך למצות את כל הכוחות שלו. צריך לשאוף להיות גדול. מצד שני, תשמח בחלקך. תשמח בחלק שלך. גם אם אתה לא הגדול שבתורה, לא גדול הדור, אבל אתה ממצא את עצמך, זה מספיק. צריך לדעת, רבותיי, ברגע שאדם מגיע לעצבות, כל הצינורות מסתמים. העצבות זה לא עבירה, אבל מה שהעצבות עושה, העבירה הכי גדולה לא תוכל לעשות. העצבות פשוט סותמת את כל הצינורות מלמעלה. והיותר גרוע, כמו שאמרנו, שאדם שלא שמח בחלקו, לא רק שהוא לא מקבל את של החבר, אלא גם את שלו לוקחים ממנו. ושלוקחים ממנו, אז הוא מתחיל להרגיש את החוסר ומתחיל להעריך. כמה פעמים רואים אדם, הלוואי שאני אחזור רק להיות כמו שהייתי לפני שבוע, בריא כמו שהייתי לפני שבוע. כמה פעמים אתה שומע את זה מבני אדם. אז מעכשיו אנחנו צריכים להתחיל להעריך את הדבר. חבל שהקדוש ברוך הוא צריך להזכיר לבני אדם שיש להם רגליים, על ידי שנותן להם כאבים ברגליים. אדם לפעמים שוכח, יש לי רגליים, תודה על הקדוש ברוך הוא, תודה על כל דבר. אצל איוב כתוב, שימו לו דבר פלא. הקדוש ברוך הוא מעיד עליו שהוא היה צדיק גדול. אין ירא השם כעבדי, כי איוב, אין דבר כזה. טוב, שר מרע וכו'. אחרי כל האיסורים שהוא קיבל, כל הניסיונות, אז איוב אומר, השם נתן והשם לקח. יהי שם השם מבורך מעתה ועד עולם. צריך להבין. איוב, מה, חיכית עד עכשיו להגיד שהשם נתן? למה עד עכשיו לא אמרת השם נתן? אני מבין, השם לקח, בסדר. אבל מה הקשר שעכשיו אתה מזכיר השם נתן? אלא מה? כל זמן שזה היה אצלו, הוא לא הרגיש. זה טבע, מה זאת אומרת? מה שיש לי זה בחזקתי. אבל אחרי שזה נלקח ממנו, עכשיו הוא מרגיש שהכל השם נתן.
ככה אנחנו צריכים להרגיש. הקדוש ברוך הוא נותן, החוכמה זה להרגיש לפני חס ושלום שלוקחים. ולמעשה אם אנחנו נבדוק, כל אדם יבדוק את עצמו, אז יש לאדם הרבה יותר ממה שאין לו. תעשה רשימה מה יש לך ומה אין לך, אתה תבדוק, אתה תראה שאתה משופע בטוב. אתה משופע בטוב. אלא מה, כמו שאמרנו, לא מתבוננים. כמו שהמן אמר, כל זה איננו שווי לי. יש לו הכל, שולט על כל העולם. מה הבעיה שלך? שמרדכי לא משתחווה, אז תדלג עליו. לא, לא, לא. אני רוצה עוד. אתה רוצה עוד, ייקחו לך את הכל. ככה ראינו אצל האדם הראשון. מה היה עיקר הניסיון שם? דיברנו על זה מכמה אופנים, גם שעניינים על פי הסוד בחטא האדם הראשון. אבל הפשט, מה היה שם? מכל עץ הגן הכל תאכל. יש לך את כל סוגי הפירות בעולם. כל סוגי הטעמים. אבל מעץ הדעת טוב הרע, אל תאכל. אל תיגע, עץ אחד אל תאכל. תשאיר את זה. לא, דווקא את זה אני אוכל. אני מסתכל על מה שאין לי, על מה שחסר לי. ולכן, באמת, אם אדם רוצה להתקדם בדבר הזה, אז כל יום צריך למנות את הטובות שהקדוש ברוך הוא עושה. להודות, לשבח. כמו שאנחנו אומרים, מה יתעונן אדם? חי, גבר על חטאיו. מה אתה מתעונן? כל זמן שאתה חי, כל מה שאתה נושם. יש לך, אתה יכול לראות, אתה יכול ללכת. תפנים שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, זה לצורכך, זה לטובתך, שעשה לי כל צורכי. אז זה יביא שמחה גדולה בלב, וזה המפתח לחיים טובים, לחיים מאושרים. היה איזה ראש שיבה אחד שהיה עומד ליד שלט בית חולים, וראה אותו שם, היה שלט שם של כל המחלות, כל זה המחלה זה, מחלה בראש, מחלה בלב. אז שאלו אותו, מה, חס שלום, הכל בסדר, אותו אחד התלמידים, הרב, הכל בסדר, לא, אתה צריך ללכת לאיזה מקום, לא, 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 הכל טוב. אמר לו, הרב, למה אתה עומד כאן? לא פשוט, אני מודה לקדוש ברוך הוא שאני לא צריך ללכת למחלקות האלה. מודה לקדוש ברוך הוא. מישהו מאיתנו חשב על זה פעם? היה איזה בחור אחד לא עליכם, הוא איבד רגל, ושהוא התעורר אחרי שקרתו לו את הרגל והוא התעורר, אז מאותו יום הוא היה רק שמח ומאושר. ושאלו אותו איך יכול להיות בן אדם, בחור מאבד רגל ושמח ומאושר. אז הוא אמר להם, שאני התעוררתי מהקטיעה הזאת, ראיתי את הבן אדם בלי רגל, אז החלטתי במקום לבזבז את החיים על דיכאונות ועל עצבות ועל מה שקרה לי, אז אני אתבונן במה שיש לי, מה שנשאר לי, ואני אהיה שמח בחלקי. זה מה שנתן לי את השמחה לכל החיים, להתבונן במה שכן. אותו דבר ראיתי גם כן מעשה בשני חיילים שהיו באיזה, לא עליכם, באיזה פיגוע, ולשתיהם נקטעה רגל. כל אחד נקטע לו רגל אחד. וששאלו אחד החיילים, שאלו אותו, מה אתה אומר? אז הוא אמר להם, עכשיו כולם מבקרים אותי, כולם איתי, כולם אצלי, אבל מה יהיה אחר כך שיעזבו אותי? זהו, גמרנו, ישכחו אותי, נשאר בלי רגל, והתחיל לבכות. אמרו, זה מסכן, כל החיים שלו הם מסכן. שאלו את החייל השני, מה אתה אומר? הוא אמר, ברוך השם, רק רגל אחת הלכה, נשאר לי רגל שנייה. נשאר רגל שנייה, אם הייתה הולכת גם ברגל השנייה, אז מה? אדם לא יודע שהוא צריך להודות גם על זה שגם בראש שנה מתפללים, הקדוש ברוך הוא תודה רבה על מה? שיש לי את הרגליים האלה, זהו, תמשיך לתת לי את הרגליים, אין חזקה על שום דבר. וכך על כל דבר ודבר שיש. צריך לדעת, העולם הזה, יש בו הרבה גלים. הרבה גלים יש בעולם. וגלים זה כיף למי שיודע לשחות. צריך לדעת לשחות בעולם הזה. חיים מלא אתגרים. צריך לדעת איך אנחנו עוברים אותם. קיבלנו חיים, קיבלנו כלים, קיבלנו זמן, צריך לנצל את זה. זה נקרא חיים. לעשות חיים זה הפשט גם כן, לעשות את החיים. לא רק לעשות חיים כפשוטו, אלא לעשות, לבנות את החיים עם הכלים, עם הזמן, עם מה שיש. אדם ששורף את הזמן, אומרים חז"ל, זה סוג של מוות. אדם לא מת בפעם אחת. כל רגע ורגע, זה כמו נר. כל שנייה השמן נוזל. ככה זה החיים שלנו, לכן צריך לנצל אותם. תפקידנו להנציח את הזמן. ראינו בפרשיות שלנו, ואברהם זקן בא בימים. הנציח את הימים, הנציח את הזמן. תודה על העבר, תבקש על העתיד. ואז ממילא האדם מתחיל לחיות. אבל אם לא, חס ושלום. לפעמים הקדוש ברוך הוא יכול להסתיר פנים לרגע. אנחנו אומרים את זה. תסתר פניך, יבעלון. זה בעלה גדולה שיש הסתר פנים, חס ושלום. רגע אחד של הסתר, אדם מתעדה. מתעדה פשוט. חס ושלום, חיידק אחד של גרם אחד משכיב 100 קילו. לכן צריך להודות, כי עמך מקור חיים, באורך נראה אור. חפץ חיים זצ"ל היה אומר שכל יום אדם צריך לשים אל מול עיניו שזה היום האחרון. כך כותב החפץ חיים. ממילא הוא ינצל אותו. תסתכל מה עכשיו, העבר עין, העתיד עדיין, הווה כהרף עין, דאגה מן עין, קום שתי יין. אין לך על מה לדאוג, על העבר מה שהיה היה, על העתיד הרי אתה לא יודע מה יהיה. ההווה תנצל אותו. אין לך על מה לדאוג, תנצל אותו. איך אני עושה את זה? קודם כל תסתכל על העניין שיש תקווה לאחריתך. איך טייס עובר מסלול כל כך קשה? אדם שהוא הולך לאיזו יחידה מאוד מאוד קשה, איך הוא עובר את המסלול הזה? אתם יודעים איך? הוא מסתכל על הסוף. בסוף יקבל את הכנפיים, יקבל את הדרגה, יקבל את הציון, אז הוא עובר את כל המסלול. תסתכל על זה גם ככה. יש מסלול בעולם הזה.
בסוף הגוף הולך לאפר, והנשמה הולכת לקבל את תוצאות המסלול, את הפרס. אני אגיד לכם משהו, נסיים במדרש, שכתוב שכמה אדם צריך לשיר לקדוש ברוך הוא, להודות. יש 10 שירות בעולם, כך כתוב במדרש. שנאמר, אז ישיר משה, ישיר, יוד, שיר. יוד זה 10, שיר, 10 שירות. מי שר את השיר הראשון? אדם הראשון, יפה מאוד. מה הוא שר? מזמור שיר ליום השבת, לאחר התשובה. השיר השני זה משה רבנו, אז ישיר משה. השיר השלישי זה מרים, אלי באר הנולה. השיר הרביעי זה האזינו, שיש שם סודות עליונים בפרשה הזאת, פרשת האזינו, כל זה שירה. השיר החמישי יהושע, שמש בגבעון דום, וירח בעמק איילון. השיר השישי זה דבורה, דבורה בהפטרת בשלח, אנחנו אומרים את זה. אתם יודעים, המקובלים כותבים שדבורה בעצם זה גלגול של ציפורה. אלא מה? ציפורה לא הייתה בשירת הים, אשת משה. היא לא הייתה בשירת הים, והרי צריך את השירה הזאת, לכן התגלגלה בדבורה ושרה את זה אחר כך. טוב, השיר השביעי זה חנה. תתפלל חנה ותאמר, עלץ ליבי בשם. השיר השמיני, שיר השירים של שלמה, שזה ייחוד קודש בריך ושכינתה. וייחוד של הקדוש ברוך הוא והשכינה הקדושה. כל השירים קודש, שיר השירים קודש קודשים, השיר התשיעי דוד המלך, עליו השלום. ביום הציל אותו מיד כל אויביו, מיד שאול. והשיר העשירי, לעתיד לבוא, שירו לשם שיר חדש. זה כבר לא שירה. שיר חדש, מה זה שיר? זה לשון זכר, כבר לא מוליד, לא יחרב שירה. לכן באים חז"ל ואומרים שכל מי ששר ומודה בעולם הזה, יזכה לשיר ולהודות בעולם הבא, לעתיד לבוא. שנאמר, אשרי יושבי ביתך, עוד יעללוך סלע. זה לעולם. לכן אנחנו צריכים לתפוס את הדבר הזה. לתפוס, אמרנו פעם, עוד יעללוך סלע, יש כתוב שהסטרא אחרא קוראים לו סמך מם, נכון? איך קוראים לאשתו? למד יוד, למד יוד תף. ואיך קוראים לבן? הבן שלהם? הורמיז. כן, הורמיז יש להם בהם מקובלים ואומרים, אשרי יושבי ביתך, עוד יעללוך סלע. סלע, סמך, למד ה'. סמך זה סמך מם. למד, למד יוד תף. ה' זה הורמיז. אפילו הסמך מם, אשתו והבן, כולם שרים לקדוש ברוך הוא. ואתה מחיה את כולם, מחיה את הכל. לכן אנחנו צריכים מעכשיו כבר להודות על מה שיש, לא לפקות על מה שאין, אלא שום דבר לא חייבים לנו. כל מה שקיבלת, תודה את זה לקדוש ברוך הוא, ואתה תראה שאדרבה, כשמודים לקדוש ברוך הוא, כמה ברכה אדם מקבל. זה כמו אדם שילד שאבא שלו הביא לו סוכריה מתנה, אמר לו, מה, זה מה שהבאת לי? זה מה שהבאתי, עכשיו אתה לא תקבל גם את זה. אבל אם הילד מודה, תודה רבה, אבא, איזה סוכריה טוב, מחר הוא יקבל כבר ופל. ולמחרתיים, וכן הלאה יעלה. ככה אצל הקדוש ברוך הוא, ככל שנודה יותר, ככל שנשמח יותר במה שיש לנו, אז אדרבה, החלק יגדל, וככה נוכל להשלים את עצמנו, לזכות ולזכך את עצמנו, ובעזרת השם, במהרה ניגאל במהרה בימינו אמן.